כן, בביאור מידת הזריזות, כן? נתחיל, כן, נכון. בביאור מידת הזריזות. סוף סוף הגענו למידה השנייה, אחרי הקדמה, אחרי פרק א', שנתן הכל דברים כלליים, אחר כך פרק ב', ג', ד', ה', ארבעה פרקים על הזהירות, ועכשיו על הזריזות, אחר הזהירות יבוא הזריזות, כי הזריזות סובב על הלא תעשה, הזהירות סובב על הלא תעשה, והזריזות על העשה. היינו סור מרע, ועשה טוב. אז זה דבר פשוט. ועניינו של הזריזות מבואר, שהוא הקדמה למצוות ולהשלמת עניינם. וחלשון הזה אמרו זל, זריזים מקדימים למצוות. וזה, כי כמו שצריך פיקחות גדול, והשקפה רבה להינצל ממקשי היצר ולהימנת מן הרע שלא ישלוט בנו ולהתערב במעשינו, כן צריך ביקחות גדול והשקפה לאחוז במצוות ולזכות בהם ולא תובדנה ממנו. כי כמו שמסבב ומשתדל היצר הרע בתחבולותיו להפיל את האדם במחמורות החטא, כן משתדל למנוע ממנו עשיית המצוות ולאבדה ממנו. ואם יתרפא ויתעצב ולא יתחזק לרדוף אחריהם ולתמוך בהם ולהישאר נעור וריק מהם בוודאי. ותראה כי טבע האדם כבד מאוד, נו כי עופריות החומריות גס, סוף סוף הגענו, כן. כן, אז מה אומר לנו המסילת זריזות? כל מעשיהם של צדיקים בחיפזון. צד אחד, אנחנו אומרים, החיפזון מהשטן. מאידך, כל מעשיהם של צדיקים בחיפזון. תודה רבה. כל מעשיהם של צדיקים בחיפזון. מה טוב, כולם במתח. איך תגיע הקוסט קפה שלי? תודה רבה. זה לא פלא שהיה אצל הכהנים, הרי היו בפסחים, היו מעבירים מהר את ה... זה, אז כהן, חשבת שכולם כהנים זריזים, מה אתה? או... לכן, כן. נחזור. הגדרה היא באמת אופריות החומריות גס. לא תעשה, יש דברים שאנחנו חייבים להיזהר מהם, לא לעשות אותם, זה כל מידת הזהירות, שב ואל תעשה. תיזהר, תיזהר, תיזהר. הזריזות. זה ההבדל בין שבעל תעשה לקום עשה, הבדל בין יראה לאהבה. למה מביאה אותנו יראה? יראה מביאה אותנו, יכולה להביא אותנו ל... נו, מה אתם אומרים? עשה, עשה, לא תעשה, מה? ללא תעשה. יראה מביאה אותנו ללא תעשה. מה שמביא אותנו לקום עשה, זו אהבה. אהבה נותנת תמריץ. כל אחד יודע שאם בחור מבקש מאיתנו לעזור, איזה בחור, איש, זקן, מבקש מאיתנו לעזור, הולכים, בסדר. אבל אם איזה בחורה מבקשת מאיתנו לעזור, וואה, איזה מהירות, כולם רצים, סליחה. לא התכוונתי לפגוע במישהו, אבל זה טבע אנושי, שיש דברים שאדם יותר מזדרז אליהם, ודברים שאדם פחות מזדרז אליהם. וכמובן, האבחון מה שגורם לנו, זה באמת, ושאמרתי, מידת האהבה. אז מסתכלת שאני מדבר פה על היצר הרע, מסבב ומשתדל להפיל את האדם במחמורות אחרים. לזכור, מידת האהבה הזאת נוגעת לכל דרכי החיים. זה מה שבשירת דבורה, על סיסרא, יעני, אומרת כתוב על סיסרא, על יעל, מים שאל, חלב נתנה, בספר אדירים הגיש החמאה. למה... שאל השירת דבורה, מתאר כך את קשר דבורה ורק בן אבי נועם, מתאר כך את יעל, אשת חבר הקיני, כי היא עבדה עליו על סיסרא, נעלו,
הרי בסופו של דבר הוא בא עליה בין רגליה קרה שחה, בין רגליה נפל שדוד, שם נפל שדוד, היא נתנה לו לבוא עליה וזה, וכיבדה אותו והכל, והוא חשב הגיע אל המנוחה ולנחלה, ואז היא גם הרגה אותו. אז אבל ללמוד מהתיאור, אפשר ללמוד מה זה מידת האהבה, הזריזות. הזריזות, לעשות כל דבר יותר זריז מה... הזריזות היא בלימוד תורה, הזריזות לתפילה, הזריזות לחברותה, הזריזות למעשה חסד, ולא דווקא לבחורה נחמדה שמבקשת, אלא באמת זריזות לכולם, גם לזקן, גם זריזות בכל מקום, זריזות בצבא. למה החברים שלנו, באמת, כמו שאנחנו זוכרים, בצלשים, כל כבר... כמה שנים, אני חושב שאני יכול להעיד כמעט 20 שנה, כל מחזור, מדוע? הם באים באהבה, הולכים לדבר באהבה, וכשהולכים לדבר באהבה, מוכנים לתת את הכל, לתת את הנשמה, את הלב, כמו שמילות השיר הידוע, לתת את הנשמה ואת הלב, לתת למי שאתה אוהב, לא זה פחות או יותר המילים. מה? כשאתה, לא זוכר בדיוק, אבל הכוונה היא, הרעיון, נכון, שכשיש אהבה, היא נותנת הרבה עוצמה וזריזות. איך אין זריזים מקדימים, כן, וזה כנגד היצר הרע בתחבולותיו ולהפיל את האדם במחמורות החטא, כן, משתדל למנוע מנסיעת המידות ולאבדם. המסילת ישרים, לא מזכיר, לא נזכיר לנו כמה פעמים את הפסוק במשלי, אמר, הנה, אחר כך הוא ממעט שנות, מהתנומות, על שדה איש הצל, כן, הוא מביא פה את כל הפסוקים, בסדר. כן, דבר רב, אני לא זוכר, התחלנו כבר פרק כבר, ושעוד לא התחלנו, לא התחלנו, עכשיו זה בסדר. לא, כי יש דברים שמשום מה זכו לי שכאילו קראנו אותם, אז כן. עוד פעם, ותראה כי טבע האדם כבד מאוד, כי אופריות החומריות גסה, כן, לא יחפוץ אדם בתורך ומלאכה. עם החורף, איזה כיף, לישון, שער, שבע, שבע, שבע. בסדר, נלך למילה של שמונה, יש גם שמונה וחצי, אפילו רבע לתשע למתעקשים, יש גם, וזה, נלך. אופריות החומריות גס, והקור כבד ומפתה, וזה הנה היצר הרע שמופיע. אז לזכור, היצר הרע זה בנו, זה לא חלק מנותק, זה חלק מאיתנו. עוד פעם, הרצון הרע, היצר הרע זה בנו, ואנחנו... מה צריך לעשות? להתגבר על היצר? לא, לרתום את היצר הזה לדברים הטובים. יצר זה כוח, זה מנוע, ואת המנוע הזה לרתום לעשיית הדברים הטובים, כן? על כן לא יחפוץ אדם בתוך המלאכה, ומי שרוצה לזכות לעבודת הבורא יתברך, צריך להתגבר נגד טיבו עצמו, והתגבר והזדרש, שאם הוא מניח זו ביד כבדותו, ודאי שלא יצליח. והוא מה שאמר התנא, ואז כאן אמר, וקל כנשי, רץ קציב וגיבור כארי, לעשות את רצון אביך השם בשמיים. וכך מנו חכמים זל בדברים מצחים חיזוק תורה ומעשים טובים. ומקרא מלאו, ויהושע חזק ועימד זמן לשמור, לעשות כבר לתוכל של רציפה במשה עבדי. כי חיזוק גדול צריך למי שרוצה לכפות הטבע אל הופקו. אז זה ביטוי קשה קצת, לכפות הטבע אל הופקו. לכפות את הטבע, נו, אומר הפסוק, יהפוך שיעורו ונמר חברבורותיו, אז זה לכפות את הטבע. אם זה לכפות את הטבע, תמיד כל דבר שואף לחזור אל טבעו, אז אי אפשר לכפות את הטבע, ללכת נגד הטבע. הסייעת השרי אומר, כן, צריך לכפות את הטבע. אז בואו נראה, איפה... אני חושב שהראשון שכתוב עליו, אברהם אבינו, מה כתוב על אברהם? בכמה הזדמנויות. ואל הבקר רץ אברהם. שלושה אנשים מצווים עליו, והיה רוצה לקראתם מפתח האוהל. והשתחו ארצה, והיה רוצה לקראתם, רץ. ואל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר וטוב. מה רי, לושי ועשי וגות, מה יש? שלושה שמשתחווים, דאפר שברגליהם. נתן להם לשטוף את הרגליים, כי זה שלושה עובדי עבודה זרה, משתחווים לאפר שברגליהם, אברהם אבינו רץ, לא זה כדי לקבל. זריזות, ללמוד זריזות מאברהם. איפה עוד זריזות מאברהם? שכם אברהם בבוקר.
הקדוש ברוך הוא מצווה אותו, קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק. אנחנו כבר יודעים את רש"י. רש"י לומד את זה כאילו ניסיון להתחמקות. קח נא את בנך. איזה בן? שני בנים יש לי. אשר אהבת, את שניהם אני אומר. את שניהם אני אוהב. את בנך, לא, את יחידך. זה יחיד לאמו, וזה יחיד לאמו. אשר אהבת, את שניהם אני אוהב. את יצחק. אברהם כאילו מנסה להרוויח זמן ולהתחמק. באופן פשוט, זה לא, זה לא. הקדוש ברוך הוא רוצה לבשר לו. אברהם, קח נא את בנך. וואה, לאן הקדוש ברוך הוא רוצה להוביל אותי? את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה. נו, ו... איזה שבר, ועלהו שם לעולה על החדרים אשר אומר לך. רש"י, פי חז"ל, אומר, כאילו מנסה להרוויח זמן, איזה בן, איזה בן. כי כאילו כבר יודע את התוצאה העתידית. אבל באופן פשוט, הלב מתרונן, קח נא את בנך, לך לארץ מוריה. וואה, טוב, באמת, זכה. ומה, וישכם אברהם בבוקר, כמו שאמרת. האהבה, איך אומרים חכמים, האהבה מקלקלת את השורה, כך באברהם, כך בבלעם, אז כל אחד, לאן שהוא, זה, בלעם משכים בבוקר, ויחבוש את חמורו, אברהם חובש את חמורו, ולכן יש לנו גם את כל מי שיש בדברים הללו, שלושה דברים הללו מתלמידיו של אברהם אבינו, ושלושה דברים אחרים מתלמידיו של בלעם הרשע. הניגודיות בין אברהם לבלעם היא ניגודיות מאוד מאוד מהותית. ואברהם משקיעים בזריזות. למרות שהזריזות הזאת היא לעקוד את בנו, להעלה הוא שם לעולה, ולאברהם קרה. והנה, שלמה שנה מאוד בעזרתו על זה, בראותו את רוב הצלב, הפסד הגדול נמשך ממנה, ואמר, מעט שינות, מעט תנומות, מעט חיבוק ידע משכב, ובא כי מהלך רישך, ובא כי מהלך רישך, עניותך, ומחסורך כאיש מגן, מעט שנות, תנומות, תנומה כירים הזה. כי הנה יעצל, אבל בי שהנה הוא עושה רע בקום עשה, הנה הוא מביא את רע עליו ושבע, אל תעשה שלו. זאת אומרת, אנחנו מצווים לצאת, לצאת מהאדישות. נו, איך אומרים? היום עוד אומרים צא מהאדישות, או שכבר לא אומרים צא מהאדישות? אומרים, עדיין זה פתגם, צא מהאדישות, כן? אני זוכר שרבי יהודה חזני, זכר צדיק לברכה, למד הרבה שנים במרכז יחד, והיה איש מעשה, ממש, אתם יודעים, יודעים מי זה יהודה חזני? איש מעשה, הוא היום, ריקוד הדגלים זה לזכרו של יהודה חזני, הוא ייסד את ריקוד הדגלים בעצם. אחר כך הלך לטיול עם בנו, טיול לאזור ים המלח, הלך בשביל צר, דרך על אבן לא טוב, התדרדר לתהום, נפגע בראשו, הבן שלו רץ שעה וחצי כדי להזעיק עזרה, אבל כשהגיעו כבר לא היה מה לעשות, הוא נפטר מהפציעה הזאת, היה באזור ראש חודש אב, לכן מאז, לא רק מאז, אני אומר, אב, זהירות, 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 חודש אב, זה חודש מועד לפורענות, אל תעשו חוכמות, לכו רק בכבישים, לא בדרכים וסלולות, זה לא מקרה אחד, שרשרת של מקרים מוזרים שקרו בתשעת הימים. אז בכל אופן, רבי יהודה חזני, הוא היה מקים מטות, ממש איש מעשה, אני זוכר את ריקודי הדגלים הראשונים, ועוד כמה פעולות, מה שאני אומר, קיסינג'ר וריקוד הדגלים והכל. איזשהו שכר, לא זוכר כמה רמקולים, חב"ד, כבר אז חב"ד היה רמקולים, היה להם מכוניות, איזה, איך קוראים לו, שמוליק ריבקין. היה לו חברה שקראו לה כל שר, שר זה שמואל ריבקין.
הוא היה מזכיר, אז השתמשנו מדי פעם, ואני הייתי קצת עוזר לרבי יהודה חזני, תכף אני אגיד לכם למה אני מספר את הכל, אז פעם אחת שקיסינג'ר, שר החוץ האמריקאי, הגיע לארץ, אתם מכירים? סיפרתי להם פעם, מה יעשה איתו? והגיע לארץ, התארח במלון המלך דוד, כראוי לכבוד מלכים, והוא דבר על תוכנית חלוקה, הכל תוכנית קיסינג'ר, זה הייתה אחת מיני רבות שכולם נקברו, בזו אחר זו, כל שרי החוץ האמריקאים עשו תוכניות וכולם נקברו, ברוך השם, עכשיו יש תוכנית המאה אלף, לא זוכר כמה של טראמפ, מן הסתם גם מי תיקבר ובעזרת השם, הכל פשוט לא יאומן, איך שהקדוש ברוך הוא, שהוא הגיע לארץ ובכוונה להוריד את התוכנית שלו. אז רבי יהודה חזני שכר 50 מתקנים שמתחברים לרכב, עם רמקול, רמקול, רמקול כזה, כמו במסגדים, או, זו הדוגמה הכי טובה, רמקול, או הורן קוראים לזה, הרמקול הזה, הורנים 50, וצייד 50 מכוניות, אז להשיג 50 מכוניות, זה לא היה כמו פה 50 מכוניות, רבע שעה, יש לנו פה 50 מכוניות, מה הסיפור? אבל להגיד 50 מכוניות פרטיות, צייד את כולם הרמקול עם, עם הכניסה למצאת, ו... התפזרנו עם המכוניות בכל מסביב למלון המלך דוד, במרחק, עד קילומטר רוחק. ובשעה יהודה, ב-12 בלילה, כולם שלפו את הרמקולים מהמכוניות, וכולם צעקו הרמקולים. קיסינג'ר, גו הום! קיסינג'ר, גו הום! ירושלים הייתה כמרקחה, אנשים קפצו מהמיטות, קפצו 12 בלילה, מה? המתנחלים המשוגעים האלה, הימין הקיצוני, זה פשוט מזעזע, אשר יכולים לעשות. אני חושב שדקה הרעישו, אחר כך כולם מכניסים את זה פנימה, ולא נודע כי באו את קרבנה. עכשיו, לך תחפש. הדיווח היה שקיסינג'ר השתולל במלון. הוא התעורר ולא היה רגוע, וזה, תתפסו אותה, זה צרח. זהו, השגנו את מטרתנו. קיסינג'ר. אז זה הרעיון היה של רבי יהודה חזני, זכר צדיק לברכה באמת, היהודי תלמיד חכם. באתי איתו חברותא, מסכת עירובין. תוך כדי עשייה, עוד לא טלפונים, לא היו, לא היה סלולרי בכלל, אבל תוך כדי היה באמת איש מעשה רב פעלים. ואחרון, אני אומר, ריקוד הדגלים, שאני זוכר את הפעם הראשונה, כש... הגיעו כבר כולם אל הכותל, לא לכותל, לתחילת הכניסה שם בשער יפו, והיו המונים, באמת, תוכנית מוצלחת עד היום הזה, שאם שמים לב, זה לזכרו של רבי יהודה חזני. אז הוא הקים גם, הקמנו, זה היה אחד כל שיתוף, מטה שלח את עמי, למען יהודי רוסיה. פעם יהודי רוסיה היו כלואים, זה פשוט לא יאומן. לפני מלחמת ששת הימים, יהודי רוסיה היו בכלא ענק, אי אפשר היה לצאת, אין יוצא ואין בא. היום, כמה שנים עברו? 50 שנה עברו מאז? זה פשוט, אי אפשר להאמין שב-50 שנה העולם משתנה כל כך הרבה לטובה, ויד ישראל גוברת, יד ישראל... אז זה היה כמובן בבית שלו. הוא היה גר בגבעת שאול, מי שמכיר את בנק מזרחי היום, שפחות או יותר שם הייתה הדירה שלו. הבית שלו, כולם, אני, בסדר, גמרתי סדר רכב, 12 בלילה, ירדתי אליו לדירה ורוצה לעשות, אז באתי אחלה מכופתר וזה, אליוקים, תיכנס לאווירה, זה, אני רואה את הצעקה שלו, אליוקים, תיכנס לאווירה, זה, כולם עסוקים, כולם, זה, 12 בלילה, אני כבר לא זוכר מה עשינו, אז אבל תמיד היה מה לעשות, אז היה מטה שלח את עמי, אני, בגיל 18 כבר הייתי בשיעור ג' נכנסתי בגיל 16 אז בגיל 18 הייתי שיעור ג' אז הסתובבתי בבתי הספר בעיקר הלא דתיים כדי לתת הרצאות על יהדות רוסיה ועל רוסיה ועל זה אז למדתי חומר וזה והכנתי הרצאה הייתי נותן אותו בבתי הספר לתלמידים, לתלמידות, לזה אני מסתכל על החומר, צוחק באמת איך אבל טוב, איך אומרים הזקנים, היו ימים, כן, זה בסדר.
לא, זה היו באמת ימים עם המון פעילויות ובאפס, אפס כסף, אפס, לא היה שום דבר, אבל מכל דבר להתחיל אותו מאפס. אבל למה נזכרתי עם הזריזות? אליוקים, תיכנס לאווירה, מה זה? טוב, נכנסתי. כן, זו הזדמנות באמת להזכיר את זכרו של רב יהודה. כן. כי הנה העצל גם מתרפא במלאכתו, אך הוא לבעל משחית. כי אף על פי שאין המשחית העושה את הרעה בידיו, לא תחשוב שהוא רחוק ממנו, אלא אחיו ואין גילו הוא. זאת אומרת, כן. ואמר עוד, לבאר רעת העצל והוא ציורי. כמובן, הניגודיות למידת הזריזות זו עצלות. העצלות היא הניגודיות לזריזות. מי שיש בו עצלות לא יכול להיות זריז. אמר עוד לבאר רעת העצל באור ציורי, מה שיקרה ויוולד לעינינו יום יום, שכוח. כשם שקיבלנו מצווה, שכר על הדרישה, כך יקבל שכר על הפרישה. עכשיו עשית פה פרישה, טוב, כן, הפרשת אותנו, כן. ואמר, מה שיקרה ויוולד לעינינו יום יום, על שדה איש עצל עברתי, ועל כרם אדם חסר לב. עכשיו, איש עצל, מכנה אותו שלמה המלך, חסר לב. מה זה חסר לב? עצל זה טיפש, זה רשע, זה כל הביטויים, עצל טיפש רשע. והנה עליו כולו כמשונים, כסו פניו חרולים, ויחזה אנוכי ישית ליבי, ראיתי לקחת מוסר, מעט שינות, מעט תנומות, מעט חיבוק ידיים, ורק אם הלך אישך, ואחריתך כאיש מגן. זאת אומרת, ההגנה, והנה, מלבד פשוטו שהוא אמיתי כמשמעו, שהוא מה שקורה לשדה העצל ממש, הוא לא מאבד את השדה, אז עלה כולו כמשונים. מי שמכיר את הנסיך הקטן, אז איך הכמשונים בנסיך הקטן? עצי הבאובב, עצי הבאובב שמטפסים, אם לא קוצצים אותם כל יום, הנסיך הקטן זה ספר מוסר מהדרגה ראשונה. הנה, מחנך אותנו לא לעצלות, לא תבער את העצי הבאובב, אז הם משתלטים לך על הכוכבית. איך הוא מתאר שם כל מיני אנשים עצלים שלא לא טיפלו בעצי הבאובב, אז יש שם ציורים כאלה, זה, אם אתם מכירים את ה... כן. עצלות זה העבר מזריזות, אז אם לא עצלות, אין ניוטרל בדבר הזה. או שאדם עצל, יש אחד שהוא חצי חצי כזה, לא חברים, לא חלבי, לא בשרי, פרווה. אז הוא פרווה, אבל המידה הנגדית היא הזריזות באמת, היא לא... לא, זה המידה נגד מידת העצלות, היא המידה שבאה בניגודיות, זה לא... מידת הזריזות, במידות גבוהות מאוד, יכולה להיות גם במידת החסידות. אבל היא קיימת בכל דבר, לא רק כן. טוב, רק אם הלך יש לך, אז מדבר פשוטו של מקרא. כן. והחזיר אנוכי ישית, מעט שינו התמות וכו', אז אם כן, מלבד פשוטו של מקרא, מדרשנו איזה לשונה, הנה עלה כולו כמשונים, שמבקש פירוש של פרשה ואינו מוצא, כסו פניו חרולים, מתוך שלא עמל בהם, הוא יושב ומטמא את התאו, ומטהר את התמא, הוא פורץ גדרן של תלמידי חכמים, מה עונשו של זה? שלמה פירשו, פורץ גדר, השכנו נחש, והיינו, כי רעת העצה אינה באה בבת אחת, אלא מעט מעט, לא שתלווה ירגיש בה. כי הנה אני אומר, ראי רעד, שימצא תבוע בתכלית הרעה, הנה בתחילה היינו אלא מחסיר התורך אשר היה ראוי לו, ומזה נמשך שלא ילמד בתורה ככל הצורך, ונחסרון הלימוד, יבוא ללמוד, יחסר לו הבנה. נעזוב את התורה. מגיעים לפה בחורים יקרים, ורוצים להתקבל לישיבה. וברוך השם, הישיבה... עמוסה בשבושים, אתם רואים אותם, אתם פוגשים אותם, אבל כמעט על כל צעד ושעל, יש קצת הפוגה בשבושים, אבל ברוך השם, ויש בחורים שאני בוחן אותם, והם לא ברמה, למה הם לא ברמה? ואני לפעמים שואל בחור, מה עשית? תגיד, מה עשית עד עכשיו בשמינית? מה עשיתי? זו שאלה טובה, מה עשיתי? למדתי? לא.
לא למדת, בעיה. כי רואים, חסר לך. חסר לך, לפי מה נקבע, מי יזכה בכבוד להתקבל לישיבת אילון מוחה. יכול לגלות לכם שלושה קריטריונים. כמובן, א', היכולת הלימודית כדי לעשות ברמה אחת, שבכל יותר תהיה רמה לימודית דומה, קרובה, זה לזה שלא יהיה פערים לימודיים. תמיד יש פערים, אבל זה הרמה החברתית, איך בחור משתלב בחברה, והרצינות, רצינות בעבודת השם. זה שלושה קריטריונים. כשתהיו ראשי ישיבה, בעזרת השם תזכרו את הקריטריונים האלה ומה לקבל. וכמו שאני אומר, תמיד מי שרוצה ישיבה טובה, שהוא לבדו יקבל את התלמידים לישיבה, כמו שישיבה. זו עבודה ענקית, אני משקיע בה עשרות שעות, אם לא יותר מזה, אבל זה נושא פירות, באמת, כי מגיעים לבחורים טובים, כשאני שואל בחור מה עשית, אז אני מחבק אותו ואומר לו, רואים שאתה בחור עם פוטנציאל נהדר, אבל חסר ניסיון, כי לא הוצאת את הפוטנציאל הזה מן הכוח אל הפועל. כי משמינית נוטים הרבה לבלות וללכת לטיולים ולעשות מסעות ולארגן דברים ולהיות בתנועת נוער ובקו לחיים ובזכרון מנחם ועוד אלף דברים שנוטים לעשות ושוכחים ללמוד. לא למדת, זה ניכר מיד שלא למדת. לפעמים אני גם אומר שיש לך חצי שנה, תבוא עוד חצי שנה לבחן נוסף. אם יהיה מקום אני אקבל אותך. לא תמיד יש מקום אחרי חצי שנה, בדרך כלל הרשמה נסגרת, אבל אנחנו מגבילים את הרישום. אבל זה עצלות, למה לא למדת? חבל. לפעמים אני אומר, תלמד שנה בישיבה אחרת, תמצא חן בעיניך טוב, אם לא בעוד שנה, סוף שיעור א', תרצה בכל זאת לבוא, שיעור ב', כבר אפשר להרחיב קצת יותר, פחות מהשיעור א', מגובש ובריא וחזק, אז אפשר לקבל יותר. טוב, אז זהו, גיליתי לכם סודות מקצועיים, מה לעשות, אבל העיקרון הוא למה הזכרתי את כל זה. הזריזות, הזריזות, אתה נכון, אתה שמיניסט, אתה זהו, אתה כבר עם אף למעלה וזה. לעמול, לעמול, כן. כן. כל אדם משקיע את הזריזות במה שלא. יש אדם שמשקיע יותר במעשים, קצת פחות בלימוד, כי לימוד זה לא הקטע שלו. אבל הוא משקיע במעשים טובים, למשל. משקיע בעזרה, עזרה לזולת, מתנדב הרבה מקומות וכל זה. ללמוד, אני הראש, יש לי ראש קשה, אני לא מסוגל הרבה ללמוד. אני בקושי דפיו, אם מצליח, וזהו. אז הוא משקיע את הזריזות בכיוון אחר, אבל הזריזות כעיקרון היא מידה שקיימת בכל הדברים, בכל ה... בכל כיף החיים שלנו, תמיד צריך זריזות. לפעמים, כשלא רוצים למשל לעשות משהו, אז מה שנקרא, לעבוד לפי הספר. עכשיו אנחנו לא שופטים, אנחנו עובדים לפי הספר. כשחיילים במחסום רוצים לעבוד לפי הספר, אז הם עוצרים כל מכונית, בודקים תעודת זהות, בודקים את הבגאז', בודקים את זה, ויש תור ארוך שנשרח, שם בזה, אנחנו בודקים, זה התפקיד שלנו לבדוק. טוב, חיילים, אין להם שביתות לחיילים, אבל גם יש, כן. יש חיילים שזריזות, יש, סיפרתי עליהם איתי בטירונות, והיינו בסוף, ככה די בסוף, עשינו מסע וגמרנו את המסע ככה, למה היינו צריכים לרדת מהר, סיפרתי לכם את זה, על הגלישה מההר. בקיצור, המחלקה שלי, הגענו לתחתית ההר, והממה מסתכל, חייל אחד חסר. שכחנו אותו בדרך, חייל אחד. איזה בושה לממה, זה ממש עוול. אז אספו ארבעה חבר'ה את הרצים הטובים ביותר, ונושאי האלונקה הטובים ביותר, ארבעה חבר'ה. פתאום כי אנחנו מסתכלים על ההר, ורואים שם איזה נקודה הולכת על ההר. בנחת, מה בוער? זריזות, אתם זריזות, אני לא זריז, בזריזות. קיבצת ארבעה חבר'ה, אני בתוכם, ואני עם זקן, מכאן מציציות מתנפנפות אחרים, ממש לא, בלי שום חשש ציציות או זקן, הייתי, אני חושב, היה לנו בתוך 300 איש, היה לנו בקושי מניין של דתיים בגדוד,
וטוסו למעלה, ותרתמו אותו לאלונקה, תורידו אותו. רצנו עם האלונקה למעלה, בחיצה ריצה, באמת, בחבר'ה כולם, זה. רתמנו אותו לאלונקה, וירדנו בקפיצות עם סלעים, עם זה. אחר כך כשהגענו למטה, הורדנו אותו. הוא היה קצת מסכן, כי הוא התלטל באלונקה, התלטל. אבל החבר'ה למטה עמדו פעורי פה. אמרו לנו, וואה, זה היה ממש כמו בסרטים. לא ידעתי מה זה הסרטים כל כך, אבל הם ידעו מה זה הסרטים. וזהו, אז הזריזו, אמרו פתאום, אתם רוצים לי, אני בנחת, מה אתם רוצים ממני, כן? אני בנחת, אז זה היה סיפור על הזריזו, אבל כשהיה צריך זריזו באמת, אז הם חושבים שאני בתוך המחלקה, התבלטתי מאוד בזריזות, כמו שאתה שואל, אז למה? אז הנה, זריזות בצבא, אז בכל מקום, גם יכול, מה שאנחנו עושים, לעשות אותו בזריזות. אלא אם כן, באמת, עושים שביתה. עושים הפגנה. אז פרסנו מכוניות, זה היה אפילו באיילון, לקחנו כמה מכוניות, 10 מכוניות, כולם התחילו לנסוע יחד, ואחר כך היו 4 נתיבים, 4 מכוניות נוסעות לאט, וכולם אנחנו צופרים, אנחנו נוסעים, מה? ואף אחד לא יכול לעבור, כי מנסים לעבור, אין, בין 4 המכוניות, הכל חסום, אין עוד נתיב נוסף, והם חומים שמתעצבנים והכל, אבל אנחנו נוסעים, נוסעים לאט, מה קרה, מה? זה איזושהי הפגנה, אני כבר לא זוכר על מה, כי... אז זהו, אז פה נוסעים לפי הספר, עובדים לפי הספר, אין זריזות. יש מקרים שמחליטים, עכשיו אנחנו לא זריזים. זו החלטה מושכלת, לא החלטה בגלל עצלות, כן. אז כן, הוא אומר לנו סיילת ישרים, מפני חסרון הלימוד, שאנחנו לא נגידים על תחסר לא הבנה, והנה, אילו לא הייתה גומרת רעתו בזה, כבר הייתה רבה, אנחנו מתרבה ועולה במה שברצונו על כל פנים ליישב בפרשה לפרק ההוא, הנה יגלה בפנים שלו כהלכה, וישחית האמת ויהפכה ויעבור לתקנות ויחמצו את הגדרים, וסופו כליה כמשפט כל פורץ גדר. אמר שלמה, ויחזה אנוכי ישית לי בי, התבוננתי על הדבר הזה וראיתי גודל הרע שבו, שהוא כערס, אבל הוא מתפשט מעט מעט. ואין פעולתו ניכרת עד המיטה, וזהו מעט שינות, מעט תנומות, ובאק אם הלך ישר, אמר זוכר גיש מגן. זהו, אז זה העצלות שהיא העמידה הרעה מאוד, המנגדת את הזריזות. כמו שאמרתי, מה מעורר אדם לזריזות, התלהטות, זריזות? מעורר במידת, באמונה גדולה ובאהבה גדולה. באמונה בכל דבר שאנחנו עושים אותו. אני אומר תמיד, דמותו של יוסף. אנחנו פה בחלקו של יוסף, דמותו של יוסף חייבת לשמש אותנו כדגם. יוסף, אבא שלו אומר לו, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום עצום. טיול פשוט, מחברון, קריית ארבע, עד שכם, הלא אחיך רואים בשכם. מה? כולה, שעתיים נסיעה ברכב בדרך זה, שעתיים מגיעים עד הקריה, 1:50 למיטיבי ריצה ונסיעה, 1:50 עד הקריה. זה, ללכת ברגל לבחור שיק בן 17. זה בן 17 שנה. ואבי מצווה אותו, והוא הולך, והוא מגיע לשכם, והוא לא רואה אותם. מה הנטייה הטבעית הפשוטה? חזור, נגיד אבא שלו, חיפשתי אותם, לא מצאתי. הורי יודע שהם לא בשיא הידידות ואהבה כלפיו. והוא תורח, הלא אחר הרואים, שמעתי אומרים לי, לך דוטיינה. והוא תורח לעלות עוד צפונה, לדוטן. זה עוד פעם, זה לא מהלך של חצי שעה. זה מה, זה דרך ארוכה. והוא מגיע ופוגש את אחיו. והם זורקים אותו לבור. מה הוא עושה בבור? מתבונן, מוכרים אותו לפוטיפר. מה הוא עושה אצל פוטיפר? יש זריזות או אין זריזות? בשיא הזריזות. הוא, תוך זמן קצר, הופך להיות
ראש הבית, אב בית. למה? כי הוא עצל, הוא לא מתעצל בכלום. זורקים אותו לבית הסוהר. אין סבא בית הסוהר יודע מאומה. הכל אצלו. הוא בזריזות כל הזמן. בזריזות. זה יוסף הצדיק. צדיק באמונתו יחיה. יוסף הצדיק, צדיק באמונתו יחיה. אני אומר, רבן, יש שניים שזכו לתואר צדיק. יש הרבה תארים. רבינו הקדוש. רבי, רבינו הקדוש. יש רבי יהודה החסיד, הגאון החסיד מווילנה, אבל הגאונים, יש כמה תארים. לצדיק זכרו יוסף הצדיק, והשני, מה? בנימין הצדיק, בנימין הצדיק. מי עוד אמרתם? נוח איש צדיק תמיד, אבל אנחנו לא אומרים לו נוח הצדיק. זה כתואר בתורה, אבל בנימין הצדיק, בנימין... יש עוד אנשים שקראנו להם, ביויר הצדיק, ככה קראנו לו, כי הוא היה זה, יש בלון מורה רק, ביצחוק הצדיק גם, באמת, גומל חסדים בטירוף, כן, פשוט. אז אני קורא לו ביצחוק הצדיק, לא משנה מי הוא, נזכה להכיר אותו, תזכו להכיר אותו פעם. אבל זה כבר בתוכנו, אבל בפי חכמים, יוסף הצדיק ובנימין הצדיק. כתוב רצועה יוצאת מחלקו של יהודה ואוכלת וזה שהיה בנימין הצדיק מצטער על הרצועה הזאת שיוצאת מחלקו של יהודה ואוכלת ביסוד של המזבח. אז כתוב דברה בזבחים שהיה בנימין הצדיק מצטער עליו. אז יוסף ובנימין שניהם זכו לתואר הצדיק. צדיק באמונתו יחיה. אז יוסף כל מעשיו בזריזות הופך להיות שליט מצרים, הופך את מצרים, הופך את מצרים, קונה את כל הקרקעות לפרעו, לזה, פשוט, הכל. בשביל מי אתה עובד? בשביל המצרי הרשע הזה? מה, מה? יכול לעבוד בשבילו. אני עכשיו עושה את תפקידי. בכל זריזות, נוסיף עוד דבר. בכל דרכיך דאר, והוא יהיה אשר רוחותיך. הרב מסביר במוסר אביך, שיש בכל דרכיך דאהו, יש איזה שני פירושים, שני מובנים. בכל דרכיך דאהו, א', זה בכל דרכיך. יש לך 10, 20, 30 דרכים, עבודת קרקע, לימוד, תפילה, צבא, התנדבות, רפואה, כל דבר, בכל דרכיך דאהו, בכל הדרכים. אבל יש גם את המובן של בדרך שאתה נמצא, תעבוד בכל הדרך הזאת. עכשיו אתה בתורה, בתורה. עכשיו אתה בתפילה, בתפילה. איך אומר רבי זעירא לרבי ירמיה? מסרב לצלויי. נגע לצלויי, מסרב רבי ירמיה. נדנד כבר במקום, הוא עוני מנחה, צריך להתפלל מנחה. מה קרה לו רבי זעירא? מסיר אוזנו משמוע תורה. גם תפילתו תועבה. מה אתה בורח מהתורה? ואיר סבר, זמן תורה לחוד, זמן תפילה לחוד. אז מחלוקת רבי זעירא אומר, עכשיו אנחנו בתורה, מאיפה אתה, מה אתה רץ לתפילה פתאום? עכשיו את בתורה, אז אנחנו בתורה בזריזות, עושים כל מעשיך, בכל דרכיך דאהו. אתה יודע אותו בדרך הזאת, אז עכשיו זאת הדרך היחידה. אני אומר למתגייסים, לפני הגיוס תמיד, אני אומר, מעכשיו אתם בצבא, שאין מצב ש... תחזיקו ספר, זה טוב. בתשובה, בלכתך בדרך, כל מיני ספרים. אבל אתם באים ללמוד חיילות, לא ללמוד תורה עכשיו. ללמוד חיילות זה להקדיש את כל המרץ לחיילות. נשאר זמן, תלמדו, בוודאי. לנצל את הזמן. אבל לא כל רגע פנוי, וכשהמפקד לא שם לב, טוב, אני מוציא ספר ואני לומד. זה לא. עכשיו אני עסוק בלימוד תורת הלחימה. ובתורת הלחימה, בכל דרך הדיו. כלומר, בכל דרך ודרך שאתה נמצא, דע את הקדוש ברוך הוא, תעבוד בכל הדרך הזאת. לכן סיפור על אבא חלפתא, שבאו חכמים לבקש להתפלל על הגשמים. לא ענה להם, לא זה, לא דיבר, עשה כל מיני מעשים מוזרים, שאחר כך הוא מסביר את כולם.
מכירים את המעשה, בטח, כל הסוח החמי לא מפורש מן הסתם, לא? אז למה? כי בכל דרך, עכשיו אני בדרך, שעבודת השם שלי זה להיות נאמן לבעל הבית, אז אני לא יכול, לא יכול להתפנות, לא יכול להגיד לכם שלום אפילו. אתם, אני עכשיו כולי עסוק בדרך אחת. זה הרבה ממידת הזריזות, זה סוג של מידת הזריזות, לשקוע בדבר ולעשות אותו עד תומו. הזריזות זה שלמות יותר, זריזות זה עשייה אמיתית. כן, באמת נותן דוגמאות, אנחנו יודעים את זה מכל החיים. יש דברים שאנחנו זריזים לעשותם, יש, לא, יש מכתבים שאנחנו מאוד כותבים אותם מהר, או תיקים, יש פקידים שיש להם תיקים. מגיעים לאיזה תיק מעצבן כזה, אוש, טוב, עושים אותו בתחתית הערימה, עוברים לתיק הבא. וכל פעם איכשהו עובר לתחתית הערימה, אז הוא חודשים נגרר ולא מטפלים בו. כי אין לנו סבלנות לטפל, זה מקרה מסובך, מורכב, אז לא רוצה לטפל בו. אז זה לא ככה, זריזות, אומר, תתעקש ולך, עכשיו, סע קדימה ותפתור את כל הבעיות, אל תחפף ואל תעגל פינות. טוב, זה המון וריאציות של זריזות, כן. נמשיך הלאה בזיה הזה שרים. וזה אומרת שנות, כן. והנה, אנחנו רואים בעינינו כמה וכמה פעמים שכבר ליבו של אדם יודע חובתו ויתאמן את עצמו מה שראו לו להצלת נפשו ומה שחובה עליו מצד בורו, ואפל פי כן יניחהו לא מחסרון הכרת החובה היא ולא לשום טעם אחר, אלא כדי שכבדות העצלה מתגברת עליו, והרי אומר אוכל כמה או אישן כמה או קשה עליי לצאת מביתי, פשטתי את כותותי וכך אלבשנה, חמה עזה בעולם, הכרה רבה או הגשמים, או הגשמים ברוך השם וכל שאר המטלאות והטוענות אשר פי העצלים מלא מהם, ואין כך ואין כך, התורה מונחת, העבודה מבוטלת, ואדם עוזב את בראו. כמו ששלמה אומר, בעצלתיים ימח המקרה, ובשפלות ידיים ידלוף הבית. תרגום, מה זה בעצלתיים ימח המקרה? תרגום, מה זה מקרה? תקרה. בעצלתיים ימח המקרה, התקרה נופלת. פרק הבית והעלייה, סוף בא במציאה, פרק הבית והעלייה, שהעלייה נימוך ירדה לתוך הבית, אז מח המקרה, התקרה ירדה לתוך הבית, כן, מעצלתיים, מח המקרה, בשפלות ידיים, ידלוף הבית, אם לא תעשה סתימות, אז כל הבית דולף שם בפינה של בית המדרש, ידלוף הבית, אז קצת מצאו פתרונות, שמו, ברוך השם, שכבר לא כל בית המדרש הפך לבריכה, אלא רק הדליים מתמלאים, פתרון טוב. אתם יודעים, ראיתם את זה עם המצלמה הטרמית, הוא כבר סימן זה, אמר מה לעשות, אבל עכשיו מחכים קצת להפוגה בגשמים, כי אי אפשר לעבוד כשהקיר רטוב, אי אפשר לעבוד בכלום. אז מחכים שלא יגש, והקיר יתייבש, ואז אפשר לטפל בזה. והטיפול הגדול הוא יעשה רק בקיץ, כי זה להחליף שם אבנים, לשים יריעות זפת מטעם, לא עטמו בבנייה, כבר לא עשו שם דבר טוב, אז צריך לעשות שם תיקון יותר גדול. אבל בעזרת השם, בשנה הבאה, בחורף הבא, לא ידליפה. זה אפשר יהיה לסמוך שנתקן. אז בעצלתיים ימח המקרה, בשפלות ידיים ידלוף הבית, ואולם, אם תשאל את פי העצל, יבוא לך במאמרים רבים מהאורי הרמים, המקרות מן הכתובים והטענות מן השכל, אשר כולם יראו לפי דעתו המשובשת להקל עליו ולהניחו במנוחת הצלתו. והוא איננו רואה שאין הטענות האם הטעמים הנולדים לו, בפני שיקול דעתו, אלא מקור הצלתו הם נובעים. כלומר, זה לא טענות חכמות, אלא זה טענות שנובעות במקור ההצלות שבו, אשר ביותר היא גוברת בו, מתה דעתו ושכלו אל הטענות האלה, אשר לא ישמע לכל החכמים ואנשי הדעה הנכונה. אם נלך קצת באמת לנפש האדם, מה אומר לנו מסילת ישרים? מה צריך להנחות אותנו תמיד? איזה כוח? מה? כוח השכל צריך להנחות אותנו. השכל אומר לנו עכשיו, זה רע מאוד להמשיך לישון, זה רע מאוד לא לעשות את זה, זה רע מאוד לא לרוץ. עכשיו אתה צריך לרוץ כדי להיחלץ ממשהו. לא תרוץ, אתה תתקע בבוץ, תתקע בשיטפון, תתקע בזה. אז זה מחייב אותך לרוץ. זה השכל אומר. אבל לפעמים, עצלות. מה זה עצלות של מי?
העצלות היא עצלות רצונית. עצלות בכוח הרצון. אז ריזות, זריזות של כוח הרצון. כשהרצון, אני חוזר סליחה לביטויים החיילים, ביטויים איך קוראים, הוא התגייס עם רעל בעיניים. רעל בעיניים, מה זה רעל בעיניים? זה רצון אדיר להצליח ורצון. רצון משיגים. הנה עכשיו בחור שלנו התגייס, התקבל לסיירת מטכ"ל. הוא לא הפייטר העולמי, ממש לא. הוא אמר לי, אם לא העבודה שכאן למדתי, עבודה על הרצון, לא הייתי מתקבל. אבל עבדתי בכוח הרצון ורציתי מאוד את זה, זה רק חלום, לא רק חלום, עבדתי וזה מה שהביא אותי להתקבל לסיירת מטכ"ל. יש בכוח רצון. קצת תיקרתם אותו, לא? עד שהוא לסקת, כן. טוב, אז כוח הרצון עובד הרבה, והעצלנות היא עצלנות בכוח הרצון. ולכן המסיבת השירים אינם נולדים מפני שיקול דעתו, אלא מקור עצלתו הם נובעים. כלומר, לא הדעת מובילה את האדם, אלא העצלות מובילה את האדם, שזה חולשת הרצון. מתי דעתו ושכלו על הטענות האלה, אשר לא ישמע לכל החכמים ואשר דעה נכונה. הוא משהו שלמה צורך ואומר, חכם עצל בעיניו, ישיבה משיבה איתם. זאת אומרת, העצל מוכיח באותו אותו מופתים, שהוא צודק, נו, הולך תסביר לו כמה הוא טועה. חכם עצל בעיני עצמו, ישיבה משיבה איתם. כי העצלה אינם אני חלו שהיא אפילו חש את הדברים מוכיחים אותו. אלא יחשוב הכל שוטים וטועים, והוא לא לא תוך חכם, והנה היא תודה. כי זה כלל גדול מנוסה מלכת הפרישות. עכשיו זה שהיא מקפיץ אותנו, קצת לקדימה, למלאכת הפרישות, פרישות זה כבר פרק י' ג' זה פרק הפרישות, אחרי זריזות, אחרי הנקיות, מגיעה מידת הפרישות, פרק י' ג' כלל גדול מנוסה במלאכת הפרישות, שכל כולה צריכה בדיקה, כל כולה צריכה בדיקה. יש אנשים שממש מסתפקים במועט. בזמנו בירושלים, היום רק שנים סילקה את האנשים האלה, אבל מי שמכיר את ירושלים, יש בניין שקוראים לו בניין העמודים. יודעים איפה זה בירושלים? בניין העמודים? יפו המלך ג'ורג', צומת ההצטלמות, על יפו, מה? לפני צומת אקסים, על יפו, לכיוון הכותל קצת, ממש 50 מטר, 60 מטר, פחות מזה, יש בניין העמודים. מה זה בניין העמודים? זה בניין שכל החנויות שקורות, ויש גגון של שוחח מעל הזה, והגגון עומד על עמודים, ונכנסים פנימה כאילו לתוך העמודים, וזה, כל הקבצנים, היו מנצלים את המקום, היו מביאים איזה סמיכה, קצת ישנים שם, הלאה, עד הכביש, מה רע להם? בשביל מה הם צריכים בית? בשביל מה הם צריכים לקנות? הייתה עולה המון כסף, ואוכל, לא אוכל, הם אוכלים. כל החיים אוכלים סעודות מצווה, פעם בברית, אחר כך בבר מצווה, ואחר כך בקידוש אחר, אחר כך בחתונה, ואחר כך וזה, הם נראים טוב מאוד. יש להם תמיד מה לאכול, הם תמיד לוקחים עוד לעצמם ושומרים. בסדר, אוכלים, תמיד יש מה לאכול. השאריות של זה. ואז לא היה שפע כמו שיש היום, היום באמת אפשר להתפרנס מהשאריות בטונות, יש זורקים, טונות של אוכל זורקים כל יום לפח. אבל, ותשאל בן אדם, אני מסתפק במועט, אני לא צריך בית, לא צריך רכוש, יש לי שק קטן, בתוך השק יש לי את כל מה שאני צריך, אני לא צריך יותר מזה, למה צריך יותר? אני מסתפק במועט, או לקרוא לו, הוא מסתפק במעט, או לקרוא לו, עצל. זהו. אז אומר המסיבת השירים, הפרישות צריכה בדיקה. אני מפריש את עצמי מזה, מפריש את עצמי מזה, כלל גדול. כי אבתי, שיכולה להיות ישרה ונכוחה, אמנם קרוב הדבר, שתהיה מעצות היצר ומרמותיו, על כן צריך לבדוק אחרי בחקירות ודרישות רבות, ואם אחר כוללת, תצדק ודאי טובה. פרישות זה הרי לא לעשות. אז אם כן, היא מתאימה לו מאוד, לעצלות, לא לעשות. אז אני, כן, אני פורש, אני פרוש, אני לא זה, אני לא פה, לא שם, לא עושה כל מיני דברים. תראה, תבדוק האם זה עצלות או פרישות.
כללו של דבר חיזוק גדול, צריך אדם להתחזק ולהתגבר בזריזות לעשות המצוות, להשליחו מעליו כובד העצלם הקיימת על ידו, והשתמש במידת העצלות, בתאוות הבהמיות, או שכנעותיהם חולפות מן האדם, וישאר עליו חרפתם בעולם הזה, ועונשם בעולם הבא. אז אם כן, להשתמש בתאוות הבהמיות, ותראה, נסיים את הפרק, המלאכים השתמרו במידה הטובה הזו, שנאמר, גיבורי כוח עושה את דברו, לשמע בכל דברו, גיבורי כוח, ואומר, חיות רצוף השור כמריה בזק, והנה, האדם הוא אדם ולא מלאך, על כן אי אפשר לו שיגיע לגבורתו של המלאך, אך ודאי שכל מה שיכול להתקרב במדרגתו אליו, יכול להתקרב, ודוד המלך המשבר עליו ואומר, חשתי ולא התממדתי לשמור מצוותיך. זה הזריזות שצריך להיאחז בה וללמוד, וכל מעשיך יהיו בזריזות, כל מעשיהם של צדיקים וחיפזון, כמו שאמרנו. טוב, נו חברים, יש למישהו משהו להעיר על זה, או אין כלום? כולם מסכימים. בסדר. לא, צריך לחשוב ולראות איפה נתקלנו בעצמנו במידת העצלות. ויש, זה אפילו בסיום הסעודה. האמת, היה לנו דיון, מתי לעשות מה יריב. ברוב ימות השנה אפשר לעשות מה יריב ב7:30. ימות הקיץ, 8:10 זה באמת הזמן המאוחר יותר. אבל רוב ימות השנה אפשר לעשות מהיריב ב7:30. אלא מה? החבר'ה היו אחרי רבית, הולכים רבע ל-8, 10:50. בסדר רב, היה מתחיל ב-9. כי יושבים בחדר האוכל, זה כיף, ומנשנשים פה ומנשנשים שם. אז אמרנו, טוב, נהפוך את העצות, למרות שהלכתית זה לא כל כך טוב. הלכתית יותר טוב להתפלל מהיריב ואחר כך ללכת לאכול. אבל אמרנו, טוב, אז יהיה מגבלה, לפחות שחבר'ה יבואו למהיריב. היום גם על זה לא מקפידים, יש ב11:15 פה מהיריב, אז זה לא נורא, אפשר ללכת להתפלל מהיריב ב11:15, זה בסדר. אתם יודעים שיש בעניין ב11:15 שאתם לא יודעים? יודעים, כן. ינון מודה שיודעים אחרי, לא, מה? יודעים, לא, לא אמרתי שום דבר, אמרתי את זה, כן. לא בדקתי, מצוין, אשריך. תשובה ניצחת. טוב, בעזרת השם. לא, עכשיו בזריזות, לכת לישון.